בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. שואלים, כאשר אני נפגש עם חברים, אנחנו בדרך כלל מדברים על הצרות שעוברות עלינו, ואנחנו לא מדברים על ההרחבות. ובאמת צריך לדעת, טבע האדם זה לדבר על מה שכואב לו, על הצרות שעוברות עליו. לכן, אם אדם יתעורר לנקודה הזאת, וזו התעוררות חשובה מאוד, כי חשוב מאוד לספר ולדבר גם על הדברים הטובים שקורים לנו ועל עשיית הדשמה שיש לנו, מי שמתעורר על הנקודה הזאת ישתדל, אפילו שמדברים על הצרות, עם כל זה תמיד להכניס את הנקודה של ההרחבה, למרות שקשה ולמרות שאומרים קשיים, עם כל זה בוא להציע ולהעלות את זה. כמובן בחוכמה להסיט את השיחה לנקודות הטובות, לראות שאדם שיתעורר על זה ישתדל לכוון את השיחה, לעורר בתוך השיחה את עשיית הדשמיה ואת ההרחבות שיש לנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.